הר אדר זה בית, זה יישוב, בנינו במו ידינו. הייתי בן 22 כשהצטרפתי לגרעין המייסדים של הר אדר. היה פה גבעת טרשים, והיה פה שדה מוקשים, והיה לנו חזון. פה גידלתי את ילדיי, פה גדלו נכדיי, ולשמחתי היום 3 הבנים שלי, וכל הנכדות והנכדים שלי גרים בהר אדר. כל החיים הייתי שליח ציבור, גם בשירותי הצבאי ראיתי בזה תחושת שליחות. זה ממש מניע אותי, אני קם בבוקר, הולך לעבודה, ואני נהנה גם לראות שאני יכול לפתור לאנשים בעיות. הייתי 5 שנים חבר מועצה, והייתי חבר בוועדת ביטחון. תמונת המצב בנושא הביטחון לא הייתה טובה בלשון המעטה. לא הייתה כיתת כוננות פעילה, היה גל פריצות ביישוב, היו גל של גנבות רכבים, ולמעשה ידענו שאנחנו לא מוכנים ולא ערוכים לתת מענה עצמי לכל תרחיש שיכול להיות בו. הדבר הזה הטריד לא רק את מנוחתי, הטריד את מנוחתם של כל חברי הוועדה, ולא נעשה עם זה שום דבר. כאחד ממקימי היישוב וראשוני המתיישבים בו, אני זוכר מה קרה כשהדברים לא התנהלו. קצת אחרי 7 בבוקר, המחבל מגיע למעבר הכניסה הדרומי של היישוב, שממוקם בפאתי ירושלים. המחבל מגיע לכאן, אל עמדת הבידוק, כשהוא אחרון בקבוצת העובדים הפלסטינים שביקשו להיכנס הבוקר להר אדר. 3 מאבטחים בשער היישוב. אנחנו כבר שילמנו. במחיר די והותר. ועדת ביטחון לא כינסו אותה במשך שנה שלמה לפני הפיגוע, ושנה שלמה אחרי הפיגוע היא גם לא התכנסה. ולא היה תחקיר להפקת לקחים. כתוצאה מהאירוע הכי טראומטי שעבר על היישוב הזה מיום הקמתו, לא עשו הפקת לקחים כדי שדבר כזה לא יקרה. הבנתי שהדבר הזה לא יכול להימשך, וזה אחד הדברים שהניעו אותי להתמודד על תפקיד ראש המועצה. כשנכנסתי לתפקיד, הדבר הראשון שעשיתי זה הקמתי מחדש את ועדת הביטחון, ובתוך ועדת ביטחון הקמתי 7 ועדות משנה, שהיו צריכים להגיש המלצות בתחומים שונים, מה צריך לעשות כדי להכין את היישוב הזה בצורה יותר טובה. התפיסה הייתה מאוד ברורה. אנחנו מתכנסים כדי לצאת מכאן עם החלטות אופרטיביות שתכליתן לקחת את היישוב הזה ברמה הביטחונית צעד אחד קדימה. יצאנו לדרך שכל ועדה עמד בראשה יו"ר, היא בחנה ספקטרום מאוד רחב של תרחישים, כשבעצם כל תת-ועדה הוציאה בסופו של דבר דוחות שהמטרה שלהם הייתה מאוד ברורה. לקחת אותם ולתרגם אותם ברמה האופרטיבית הלכה למעשה. כשפרצה המלחמה והתברר לנו מה קורה בדרום, אני פשוט נגמרתי. לא האמנתי שזה יכול לקרות במשמרת שלי, לא האמנתי שדבר כזה בכלל יכול לקרות. לקח טיפה זמן בשביל להבין את גודל השעה ואת האחריות שמוטלת על הכתפיים שלי ל5,000 תושבים. אבל ברגע שהתחלתי לחשוב על זה, על האחריות ומה אני צריך לעשות כרגע כדי להגן על התושבים שלי, דווקא נרגעתי. כי ידעתי שאת כל ההכנות עשינו לפני כן, ולכנו את כל היחידות, וזה הזמן באמת להפעיל אותם. לתרחיש ייחוס הזה צריך תיק הגנה יישובי רציני. אני ראיתי תיק אחד עד היום, אנחנו מתעסקים איזה 3 חודשים כבר. אחד ראיתי, של הר אדר. הר אדר ראיתי תיק הגנה יישובי כמו שצריך. הוקמה יחידת הג'יפים, הוקמה יחידת הרחפנים. מטרת יחידת הג'יפים הייתה בעצם לתת מענה לחילוצים, ובכלל להיערך לכל סצנריו על בסיס התנדבויות, על בסיס תושבים. אני לא יודע מה היינו עושים ב7 לאוקטובר אם לא הייתה לנו יחידת ג'יפים קודם שיכולה לקפוץ מ-0 ל-100 ולתת את המענה הביטחוני הזה. ואם יש אירוע אז אפשר להרים רחפן ולראות מאיפה מתפתח האירוע ומאיפה מתהווה האיום. יחידת כבאות והצלה של הר אדר הוקמה בעקבות המלצות בתקופתו של חיים, והוא פעל ודחף להקים את היחידה. זה לא היה פשוט, יש הרבה מקומות בארץ שמבקשים להקים יחידה כזאת, במיוחד אחרי 7 בחודש. יחידה הוקפצה לאירועים של נפילות טילים שהיו ביערות שסביבנו, גם לטיל שנפל בהר אדר. אחד מהיחידות שהוקמו בזכות חיים זה יחידת רפואה שמונה 35 רופאים. יש פה שיתוף פעולה בין מגן דוד לאיחוד הצלה. יש להם מערך שלם בפריסה בכל היישוב. הוועדה שלקחתי על עצמי להוביל הייתה הוועדה לבחינת אמצעי הסברה בשגרה ובחירום, כשלא היה למעשה מה שנקרא תיק הסברה יישובי בכל מה שקשור לאיך מנהלים ברמת התפיסה, המדיניות והגעה לכל תושב. למעשה בנינו תיק הסברה מאוד מוגדר שהשתמשנו בו בקורונה כדברור של ההודעות השונות, והחל מה7 באוקטובר תיק ההסברה יצאה לדרך ברמה היישומית כמעט 1 ל-1. התחלנו בגיוס מהיר של לוחמים לצורך כיתת הכוננות. מהר מאוד הגענו לסד"כ מאוד מאוד גבוה,
של פלוגה. בזכות המועצה וראש המועצה ומג"ב הצלחנו בעצם לארגן מג ליישוב. זה בעצם איזשהו game changer. כל השיתוף פעולה הזו של כל היחידות השונות שנמצאות ביישוב הם בעצם תולדה של ארגון וסדר שהתבצע פה לפני כן, וזה נתן לי בעצם את הכלים ואת היכולת במאני טיים לבוא ולהתחבר אליהם ולקבל מהם את הצרכים שאנחנו צריכים, הכיתת כוננות. תשמע, הייתה תחושה של סיפוק וגאווה שעשינו את זה. שפתאום אנחנו רואים את הפירות של העבודה הקשה, של כל הצוותים. זה לא אני לבד. אני אומנם הולך לישון כל יום ב-2 בלילה, עובדים עד השעות הקטנות ועושים, אבל זה לא אני, זה שיתוף פעולה של כולם ביחד. כי באמת יש פה אנשים נפלאים, גם בצוות המקצועי של המועצה וגם מתושבים שמתנדבים. כשיש לך יד מכוונת, שיודעת מה לעשות עם התרומה הזו שיש לנו ביישוב, עם איכות כוח אדם שיודע לתת ויכול לתת, אם אלה עובדים בהרמוניה, התוצאות הן נפלאות. הייתה יד שראתה תמונה אחת גדולה, שחיברה את כל חלקי הפאזל האלה, אחד לאחד, כדי לתת בסופו של דבר מענה אחד, במילה אחת פשוטה, ביטחון, לכל אחד, לכל אחת. ב4 חודשים האחרונים חיים הצליח לגייס כ7 מיליון שקלים נוספים חדשים שלא היו בתקציב לטובת מרכיבי ביטחון. זה סכום שנתן להר אדר את היכולת להתגונן כמו שצריך ולהיערך ליום שאחרי בצורה מיטבית. מאוד מאוד שמחתי לגלות שמי שעומד בראש המועצה הוא איש שמבין ביטחון ומכיר אותו קדימה ואחורה לנהל את הדבר הזה. ניהלתי מערכת של מיליארד שקלים של תקציב, יודעת כמה זה קשה להוציא כל שקל ממשרד ממשלתי. ואת זה חיים ידע לעשות, עשה וגם יעשה בעתיד. אף אחד לא יודע מה יהיה ביום שאחרי, אבל אני בטוח שאני אעשה את הכל כדי לתת ביטחון לתושבי היישוב, אבל זה לא נגמר בביטחון. יש לנו עוד הרבה דברים לעשות. החינוך שהוא בראש סדר עדיפות, החינוך של הילדים שלנו, יש לנו פרויקטים שהתחלנו וצריך לקדם אותם. דיור בר השגה לזוגות צעירים, שזה סופר חשוב מבחינתי. זה מרכז מסחרי שאין לנו, זה בריכת שחייה שכבר יש תוכניות מוכנות ורק צריך לצאת לדרך, ועוד המון תוכניות. ויש לי את הכוח ואת הרצון להמשיך לשרת את התושבים כדי להביא את היישוב למקום טוב יותר. ב-27 בפברואר בוחרים בחיים מנדל שקד לראשות המועצה ובסיעת הר אדר שלנו וממשיכים להצעיד את היישוב קדימה.